שלום, שמי אלישע האס, ואיתי נמצא ידידי, איש חוג הפרופסורים, דוקטור צבי סדן, ואנחנו רוצים לנסות להבין היום מקורות של השבר התודעתי שמחלחל בחברה הישראלית ב50 השנה האחרונות, ואפילו פוגע בצה"ל פגיעה עמוקה. אבל לפני שניגש לעניין, פרסומת אחת. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. חזרנו. אני מציע מאוד להתייחס לפרסומת ולהתחבר לערוץ טוב, כי כפי שאנחנו נראה בהמשך, אנחנו במשבר עמוק וצריך לדעת איך לצאת ממנו. אז צבי, אתה איש מדעי החברה, אני איש מדעי החיים. אני היסטוריון. אז, אוקיי, זה מדעי החברה. המפעל הציוני נמצא במשבר עמוק. משבר עמוק מאוד. הייתי אומר, המשבר הקיומי הגדול ביותר. וכיוון שלפי דעתי, המפעל הציוני הוא מנוגד לטבע הגיאופוליטי, אז השורש של המשבר הוא ברוח, לא בחומר. ואני רוצה שנברר את הבעיה. אנחנו רואים היום תופעות מדאיגות מאוד. למשל, כששולחים חיילים לתוך בניינים שלא פוצצו ולא הופעלו בהם גלי הדף שמעוררים כל מטען שקיים ומסכנים את חייהם, בגלל שזה יש מסיבה כלשהו לא רוצים לפוצץ את הבית הזה קודם, משהו כאן לא תקין. ואני רוצה לדעת, לברר מה מקורות הדבר הזה. אולי תוכל אתה להאיר את עינינו. המקור הבסיסי של הדבר הזה זה תפיסת עולם שכבר לא מקבלת את זה שיש אויב. ולכן ההתייחסות של צה"ל היא בכפפות, אני לא יודע מה, נקרא לזה בכפפות של משי לאוכלוסייה שנקראת לא מעורבת, חפה מפשע, כל מיני מונחים כאלה שלא קשורים בכלל למלחמה. כי אנחנו יודעים, על פי החוק הבינלאומי, אזרח מדינת אויב, שהיא במלחמה הוא אויב, אזרח הוא אויב, ועזה היא מדינה, גם אם לא מדינה דה יורה, מדינה דה פקטו, לכן כל האזרחים שם הם אויבים. על אחת כמה וכמה שאנחנו יודעים שאזרחים נכנסו ועזרו לנוח'בות לעשות את הטבח שלהם. אנחנו עכשיו שמענו במבצע חילוץ מי היו אלה החוטפים ששמרו על ארגמני או ארגמני. אלה אי אפשר להגיד עליהם שהם בלתי מעורבים. זאת אומרת, הסיפור הזה של בלתי מעורבים, זה צריך לנסות ולהבין מה מקור העניין הזה. והמקור הוא תפיסת עולם שלמה, שמבטלת את האני על חשבון הכרה באחר. זה בגדול מה שאחר כך אנחנו נקרא לזה התפיסה הפוסט-מודרנית או התפיסה הפרוגרסיבית, לא משנה השמות שניתן לזה, אבל זה הבסיס שעומד בכל הסיפור, בכל העניין הזה, בסיס מוסרי, צריך להגיד, או לא מוסרי, תלוי בעיני מי, בעיניי תפיסה לא מוסרית, שגורמת גם לחוסר אפשרות לנצח במלחמות, וגם פוגעת בנו, בחיילים שלנו. הרי
וצריך להדגיש את הנקודה הזאת. החיילים שלנו הם אזרחי מדינת ישראל. הם אזרחים. ולכן אי אפשר לפגוע בהם בקלות דעת על חשבון אזרחים של אויב. אני רוצה הרבה יותר גרוע. יש לנו חוק גיוס חובה. חוק גיוס חובה זאת אומרת שאנחנו מרשים לעצמנו לתבוע מאנשים, לוותר על חייהם או לסכן את חייהם בצורה מאוד משמעותית בשביל הכלל, בשביל הציבור. כלומר, אנחנו כופים עליהם את הסכנה הזאת. אז איך אנחנו מרשים לעצמנו לשלוח אותם בצורה בלתי מוסרית? הייתי אומר שזה אנטי מוסרי ולא בלתי מוסרי. אנחנו אומרים אנטי מוסרי, אבל זאת התפיסה המוסרית של היום. של מי? התפיסה המוסרית של כל שדרת ההנהגה של מדינת ישראל, ללא יוצא מן הכלל. ללא יוצא מן הכלל. החמור הוא שזה נמצא בתוך הצבא עצמו, זה התפיסה הזאת של אין אויב, היא מנוגדת לעצם קיומו של צבא. בעצם אנחנו פיתחנו פה צבא שהוא בבסיס צבא אנטי-מלחמתי, אנטי-מיליטריסטי. אולי אפילו פציפיסטי אפשר להגיד. אין דבר כזה צבא פציפיסטי, זה פשוט... זה דבר והיפוכו. דבר והיפוכו. אבל זה מה שקרה. לא רק זה, אלא מדינת ישראל נתפסת היום כצד התוקפן, גם בעיני קובעי המדיניות בצבא. אנחנו הצד התוקפן, אנחנו הכובש, ואנחנו אלה שגורמים סבל לנכבש ולמדוכא. אלה הקטגוריות של הפרוגרס. אנחנו מדברים עכשיו כבר בקטגוריות פרוגרסיביות. אתה מתאר מצב שבעיניי, בעיניים של מדעי החיים, זאת מחלה סופנית. זה דבר מסוכן ביותר. זאת אומרת שכאן התפיסה היסודית משובשת, אבל תזכור, אנחנו כאן לא בדרך הטבע. אנחנו כאן תלויים בקיום התרבותי שלנו, במקורות התרבותיים שלנו. מתי הורעלו המקורות התרבותיים שלנו עד כדי כך? אני זוכר את מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, שבהם הדברים היו ברורים לנו לגמרי. אז באמת התגייסו אנשים, מסרו את נפשם, אבל הם ידעו בשביל מה ואף אחד לא הפריע להם. נכון. עכשיו אתה אומר שאנחנו לוקים במחלה קשה מאוד, שהיא פוגעת ברוח, או נגיד במונחים של מדעי החיים, ב-DNA שלנו. זאת אומרת, אנחנו פועלים על פי DNA לא נכון. מתי נכנס השיבוש הזה לתוך התשתית התודעתית של המפעל הציוני? קודם כל, לפני שאולי נרד לפרטים האלה, כדאי להסביר או לתת דוגמה איך תפיסה מוסרית, שתי תפיסות מוסריות שונות לחלוטין, אחת של עופר וינטר ואחת של דובר צה"ל. עופר וינטר דיבר רק לפני מספר ימים, ואני מצטט אותו פה, מצטט אותו שהוא מדבר על זה שלפני שחיילים נכנסים להילחם קרקעית, הוא אומר, צריך פצצות גדולות, אחר כך פגזים, אחר כך D9, ובסוף מכניסים חייל עם M16, זה המוסר האמיתי, אומר עופר וינטר. לעומתו, אני מצטט לכם פה, לא מצטט, אני מזכיר את משה פייגלין, הוא דיבר מול איזשהו רעיון ב-2017 כבר, עם גיורא ענבר, והוא שאל אותו שאלה, פייגלין שאל את ענבר, שאלה מי האויב, זה היה בהקשר של המנהרות. זה בוועדת חוץ וביטחון. מה? זה היה בוועדת חוץ וביטחון של הכנסת? לא, זה היה בערוץ 13, פאנל בערוץ 13, ואומר לו, משה פייגלין שואל את גיורא ענבר, מי האויב, המנהרה או החמאס? וענבר משיב לו המנהרה. ופייגלין חוזר אל הדברים האלה פעם אחר פעם, וענבר לא חוזר בו. זאת אומרת, הוא הבין בדיוק מה הוא אומר. המנהרה היא האויב. עכשיו, תשמע, אני רוצה להמשיך את זה בהודעות של דובר צה"ל רק מלפני 3 שבועות, 2 הודעות. תשמע מה אומר דובר צה"ל.
בהמשך להתראות שהופעלו במרחב אילת לפני זמן קצר, מטוס קרב יחד עם לוחמי ההגנה האווירית הרתו בהצלחה 2 כטב"מים שעשו את דרכם לשטח הארץ מכיוון מזרח. אין נפגעים. מי האויב? מי האויב? הכטב"ם הוא האויב? אין אויב. עכשיו, מילא תגיד, לא יודע, התפלק לו. יצא לו. רגע, יוצא מכך שאנחנו אשמים. כלומר, אנחנו בצדק מקבלים את הכטב"ם, ואין לנו למי להגיד שדמך בראשך. הרי אם האויב הוא לא ברור, איך נוכל לתקוף אותו, נכון, את מי ששולח לנו כטב"מים? ובאמת, אתה לא תוקף. בפועל, זאת אומרת, אני לא רוצה להגיד חד משמעית, אתה לא תוקף, אבל אתה לא תוקף באופן כזה שאתה מביא להכרעה צבאית. אוקיי, אז אם ככה, המחלה שלנו היום מתבטאת בין היתר בחוסר נכונות להביא להכרעה. לא בחוסר, בחוסר רצון מודע לזה שהניצחון הוא לא טוב. למה הניצחון לא טוב? עכשיו אני מדבר במונחים פרוגרסיביים. מפני שהניצחון משפיל את הזולת, משפיל את האחר. ולכן ברגע שאתה מנצח אותו, אתה פוגע ברגשותיו, אתה פוגע במי שהוא וכו' וכו', וזה לא טוב. רגע, יש כאן היפוך מוחלט של כל התודעה. אנחנו חיים במסורת שאומרת, הקם להורגך, השכם להורגו. אנחנו חיים במסורת שאומרת שמי שברור שהוא קם להורגך, אין לו זכות חיים. עכשיו אתה אומר שזה נשלל מאיתנו. אבל אנחנו כבר יודעים שהרמטכ"ל אייזנקוט, שהוא היה רמטכ"ל, הוא דיבר על הבא להורגך, השכם להורגו, כסיסמה חלולה שחסרת ערך, לא נכונה. מה המשמעות של זה? שאתה לא משכים להרוג את מי שרוצה להרוג אותך. רגע. זה דבר נורא. השיבוש של... עכשיו אתה דיברת קודם על מחלה סופנית, אז אני לא מדבר בשפה רפואית או בשפה ביולוגית, אני מדבר בשפה יותר, נקרא לזה חברתית או פסיכולוגית, שזה יצר התאבדותי ממש. אז אתה שוב חוזר למצבים של חיים. כן, כן, כן. כן, אז אם ודאי, ככה... אנחנו עוסקים בחיים. תראה, אנחנו... המפעל הציוני, ואני מתכוון להגיד מפעל ציוני במקום מדינת ישראל, בגלל שזה מיוחד לנו, הוא נולד, הלאום היה קיים לפני המולדת. כן. הלאום היהודי, הישראלי, הוכרז לראשונה במדבר סיני. קראנו את זה אתמול. הלאום בגלגול השלישי הוכרז בבאזל, ואז באנו למולדת. זה מנוגד לטבע. זה מנוגד לטבע הגיאופוליטי. כלומר, אנחנו תלויים בתרבות שלנו. והתרבות שלנו, אם אנחנו שוללים את הזכות שלנו לקיום, את הזכות של הקם להורגך, השכם להורגו, אנחנו מתאבדים במושגים ביולוגיים. נכון. כלומר, יש לנו כאן תלות בטקסט של ה-DNA שלנו, שזה המסורת שלנו, כן. שאם אנחנו מתנתקים ממנו, אנחנו לא נהיה כאן. אנחנו המדינה היחידה בעולם שיש עליה חוזה השמדה. נכון. ואנחנו לא יכולים לשחק. מאיפה הבאנו את הדברים הנוראיים האלה? הרי לפני 50 שנה זה לא היה כאן. אולי התחיל, בספר שיח לוחמים כבר התחיל את הערעורים האלה, אבל עד 67 לא היו בעיות כאלה. נכון, אבל תזכור איך הביטניקים וההיפים השפיעו על החברה בישראל. הייתה להם השפעה, אני חושב, השפעה מהפכנית. כמו שהייתה להם בארצות הברית השפעה מהפכנית, ככה הייתה להם גם בישראל השפעה מהפכנית, והם התחילו להביא את כל התפיסות האלה, שלא קראו להם אז פרוגרסיביות, אבל זה לא חשוב, של אנטי מלחמה, של שלום עכשיו, של... מה זאת אומרת? כן. מה זאת אומרת בכלל? כל התפיסה הזאת שאתה יכול, שיש לי לגיטימציה לשנוא את מישהו, להילחם במישהו, אלה דברים שהתחילו להגיע מארצות הברית, באמצע שנות ה-60, מאמצע שנות ה-60 ואילך. ואתה רואה את זה מטפטף
לתוך התרבות הישראלית בלי שם, אף אחד לא מזהה את זה, אבל זה הטון, זה ההרצה לביטניקים, שמלווה תמיד, תמיד, תמיד בביקורת קטלנית על הממשלה, על הפוליטיקאים. אנחנו זוכרים את ניקוי ראש, שאפילו היו השמאל, כן, השמאל פשוט נכנס בשמאל, לא בימין. רגע, אנחנו הגדרנו כאן מצב של מחלה, נכון? הגדרנו כאן על חדירה של תרבות זרה לתוך ה-DNA שלנו. כן. אני רוצה להבין מאיפה זה בא, אבל בואו נעשה את זה בשיחה אחרת, כי אנחנו עכשיו בעצם תיארנו מצב מסוכן ביותר, שבו בשורש של זכותנו לקיים את המפעל הציוני, יש וירוס שמשבש את ה-DNA שלנו. נכון. אז אנחנו צריכים, אני רוצה שנשוחח בשיחה אחרת על השאלה איך הוא הצליח לחדור אלינו. למה היינו כל כך חדירים בשביל תרבות זרה שמנוגדת לחלוטין ליסודות של הקיום שלנו כמפעל ציוני והמסורת שלנו שהיא ארוכה ומיוצבת וחזקה. כן. אז עד כאן להיום. עשינו אבחון שיש מחלה, אבל בואו נדבר על השאלה מה המקור שלה. פעם אחרת. אז תודה. תודה. ואתם מוזמנים להיות חברים בערוץ טוב ולהצטרף אלינו. תודה. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.